יש ניגוד מאוד ברור בין ציטוטי ההשראה שמזנקים אלינו מהקירות המתקלפים לבין מה שמספרים שאר המראות במקום הנטוש הזה. במתח בין השניים מתקיים כלשש. בין הנוסטלגיה והמיתוסים והגששים בין עתלית לבין חיפה, כלשש הוא שם נמצא. לבין האירועים הקשים ועד למרד האסירים הגדול ביותר שהיה כאן. הסגל נעול, מפתחות אצלנו. הכלואים השתלטו על הכלא. עוד מעט תחלוף שנה מהיום שבו עזב אחרון הכלואים את המתחם הזה, אבל הכל נותר כשהיה. כן, גם המשפט המפורסם הזה. אני יושב בכלא שהילדים לדעתם. משה, לאן הולכים? נראה לי שסגרו את השאר. זה שאר. תראה, זה השתנה מאז. זה השתנה... קשה קצת לזהות. כמה שנים ישבת פה בכלא? תראה, המקסימום לשבת פה זה 70. אני חטפתי 35. יום. 30. זה נורא כיף להיכנס לכלא כצלם ולא כאסיר. מה המצלמות היו מספרות אם היית מצלם אז? זה היה הופך למסמך... מסמך טוב. עם הרבה בשר, עם הרבה בשר. משה שי כבר שנים צלם מקצועי, העביר קצת יותר מחודש בכלא הצבאי הזה בנובמבר 74. בואו ניכנס לארדקור של הכלא. פה זה כלא למהדרין, מגדלי שמירה, הבניין המנדטורי, התוספות מסביב לזה. למה היית בכלא? על נפקדות. למה נפקדת? הייתי בנחל. שינו לי את המסלול. פתאום הודיעו לנו יום אחד, אתם עכשיו נהגי טנקים. ואתה לא אהבת את זה? לא. תפסת הרגליים, ברחתי. הכניסו אותי 30. זה היה נחמד, זה עבר די מהר. והיה גם מסחרה עם העיתונים. מצאתי את עצמי קורא הרבה עיתון לאישה, שבכלל לא עניין אותי. עיתון לאישה. וכל מיני עיתונים, לא חשוב, העיקר לקרוא משהו. אבל זה עבר די בסדר, ולא נעים לי להגיד לך, האוכל היה טוב. חוויה, בסופו של דבר, אחרי שאתה יוצא ממנה, אתה אומר, אוקיי, חוויתי את זה. נתלתי על מה שאמר משה דיין, שחייל לא נחשב אם הוא לא יושב בכלא. זה לא נתפס כאם אתה יושב בכלא צבאי, אתה פושע. אתה לא, אין, גם היום זה לא כך. בין עתלית לבין חיפה, כלא שש הוא שם נמצא. אם תרצה לראות אותי, בכלא שש תמצא אותי. וואי לי, וואי לי, וואי לי. אתה אומר כלא שש, אין חייל שלא יודע מה זה כלא שש, אין חייל שלא יודע מה זה מחבוש. כלא שש, על בעיותיו והסיפורים המיתולוגיים סביבו, הפך לקלט, לסמל, למוסד בחברה הישראלית, עד שאפילו שלישיית הגשש החיוור החליטה לעשות מערכון דווקא על המקום הזה. היה בחור מבית שען, קראו לו אלברט סבג, ואלברט הזה כל הזמן היה שר שירים, שירי אסירים כאלה, והוא שר עוזי עוזי. עוזי, עוזי, כולו נקי. קודם כל, הפשטות של המילים, וזה הכי אמיתי שיכול להיות, וכאלה כל מיני שירים, נתפסתי עליו. גברי בנאי מספר איך כשיקימו את הגשש החיוור, הם חיפשו שירים, ועוזי עוזי נכנס ישר לרפרטואר. לאט לאט נולדו מערכונים שמקשרים בין השירים, בהם גם אהו על כלא שש. רפי, ידוע לנו ששיר זה, שזה אתה שמענו, הוא פרי אתך. פרי? פרי גוד. מעניין, האם גם אתה, אהרון, מושך בעת הסופרים? מה, תרגום. זה מערכון אדיר. זה הבית של חיילים. זה באמת הפך להיות, בוא נגיד, מוסד. את סוהר הכי מפורסם, זה כלא שש. כמה זמן לא היית פה? מ-97. זה נראה אותו דבר, קצת יותר הרוס, אבל אותו דבר. בסיבוב הראשון שלו כאן, עורך הדין יניב סגב היה מדריך כליאה, כלומר סוהר, במחלקה א', ששמורה על הכלואים הקלים. כשאתה מגיע לפה, אתה חושב שאתה הולך לפגוש מה? בעיקר כאלה שנרדמו בשמירה? נרדמו בשמירה, סירבו פקודה, עריקים כאלה, עריקים אחרים. כשהוא חזר לכאן אחרי קורס קצינים, הוא הוצא אף בפלוגה ג'.
ואז המצב היה כבר שונה לחלוטין. התפקיד הראשון שאני מקבל, זה להיות פקד אגף הבודדים. וזה הסרט האמיתי. הגעתי לכאן בתקופה הכי מתוחה, הכי רגישה שהייתה ever. זוכר את העמדים האלה? הם לא היו בתקופתי. טוב, זה מישהו מאוד מאוד גדול. כן. זה מישהו ענק. לא היית רוצה לפגוש אותו באגף הבודדים. היה לנו אחד כזה. הגיע לכאן חייל ענק, ענק ממדים. ענק. לא רוצה ללכת, תעשו מה שאתם מבינים. עכשיו, אי אפשר לגרור אותו. זה סוג של מסעית. הוא נתן ביטה לחייל. למדריך כלואים. הוא נתן ביטה לחייל, העיף אותו כמעט עד עד עד. נאלצנו להשתלט עליו. הראש שלו נתקע בתענה. פשוט בעט לו בראש, והוציא את הראש הרוצה. והוא התעלף. וזה משהו שלא היה צריך לקרות. והוא טופל משמעתי גם לאחר מכן. אני זוכר שהיה בסדר, חוץ מהחלק של שהכניסו אותי לבודדים. את כל מי שהיו מביאים לבית הסוהר, היו מביאים אותו מפה. בהליכה שמפה עד לפה, וזו הייתה האפסנאות, האפסנאות שהיית מקבל תקיד בגימציות בזה, היית יודע אם הוא בעייתי או לא. למה נכנסת לבודדים? לא יודע. החליטו שאני בעייתי. איך? התנהגות, דיבור, כן רוצה לזוז, לא רוצה לזוז. בבודדים כמה ימים קשים. כל יום היה קשה. אחד ניסה להתאבד, חומקות, תלונות. היה הרע, היה קודר נורא. היה מוזר מאוד. היה כלא כמו בסרטים. מי שיש לו פוטנציאל בעייתי, מגיע לכאן, למה שנקרא, להרגע. זה תא? זה כן היה תא. הייתה כאן מיטת קומתיים. נכנסים לפה בלי שרוכים, בלי חגורה. בלי שום דבר שיכול להיות כלי חד. חלקם היו שוברים את האסלות. ועם החרסינה היו יכולים לפגוע בעצמם או בסגל. וכי אתה מקבל יחס כאילו אתה פושע. הוציאו אותנו לשעה על החצר. אז בא אליי אחד די גרוזיני, לפי הספר, ואמר, אני רוצה שעון שלך. אמרתי, לא תקבל שעון שלי. ואז הלכו מכות, ואז הכנסו אותנו לאיזה תאים שחורים. זמן קצר למען האמת, רק כדי שנירגע. כמה זמן? שעה, שעתיים כזה? משהו כזה. לקראת סוף שנות ה-90, חווית אבק השריפה הזאת הייתה כבר על סף פיצוץ. הייתה פה תקופה של אלימות כלפי חיילים. השילוב בין הטענות האלה ליחס מזלזל וחמור מכך מצד סוערים, לצד עבריינים של ממש שהיו כלואים כאן ורק רצו לברוח, הוביל לאחד האירועים החמורים ביותר בתולדות בתי הכלא בישראל, בטח בתי הכלא הצבאיים. 8 באוגוסט 97, יום לפני, אין לך מושג שמשהו הולך לקרות? לא. כלום? כלום, זה יום שישי, פלוגה א', פלוגה ב' וג', עושים סיורים, סוגרים את הכל, שמירות, תדרוכים, עליות משמר וכל הסיפור הזה. קם בבוקר, בוקר רגיל. הולך לבריכה. שוחה, צביקה ברבי, תגיע לשער. חשבתי שאני לא שומע טוב. הסמלת אומרת לי, תגיע דחוף לכלא, הכלואים השתלטו על הכלא. קבל טלפון מבנמי, תגיע דחוף עכשיו, בנמי מפקד היחידה. מה זאת אומרת, מה קרה? יש מרד. איזה מרד? כשהגעתי לפה חשבו עיניי. אסירים, קצתם שפוטים לעונשי מאסר ארוכים, השתלטו על 9 סוהרים. באותם רגעים מורטי הצבים, צביקה ברבי, מפקד מחנה כלא 6 ואנשי הצוות שלו, עדיין לא יודעים שמרד האסירים הזה יהפוך להיות אירוע מכונן שימשך יותר מיממה. המפקדים שהיו במועדון סגל, בוא אני אראה לך אותו, זה המועדון, התאים היו נעולים, הכלואים בחדר אוכל ממשיכים לעבוד 5 או 6 במספר. אחד מהכלואים שהיה שם קרא לסמל ואמר לו שאחד מהכלואים שנמצא שם יתעלף, שיגיע מהר. ברגע שהסמל נכנס לכאן, ישר חסמו לו את הפה, זרקו עליו סיר על הראש, כפתו אותו, קשרו אותו ושמו אותו בצד. וזה אחר זה מפתים הכלואים ובראשם אני גמר את גדעון מרטין, את אנשי הצוות, להגיע לחדר האוכל, עד שהם מצליחים ללכוד את כולם. המפתחות היו אצלם, יצאו החוצה, פתחו את התאים, הוצאו את הכלואים הקשים. שלמעשה הם נתנו את הטון לאירוע עד ליום שלמחרת. צבא, שייטת, ימם, הסגל הוזעק לפה, כולם סביב פלוגה ג'.
בינתיים בפנים, הכלואים שולטים במצב, הסוערים, בני ערובה. אנחנו גם עם אגבות רצובות. שאם יזרקו נגיד רימוני עשן או משהו, אנחנו כמו רעולי פנים הולכים פה. לא פחות מ-25 שעות של מסע ומתן קדחתני, הצליחו לחתום את האירוע בלי נפגעים, עם הסכם אחד שלא קובד, ואחראים למרד הועמדו לדין. בצהל מקימים ועדת חקירה לבדוק את השתלשלות האירועים מסביב למרד האסירים בחלק 6. בדיעבד מסתבר שהתוכנית הזו הייתה כתובה הרבה לפני האירוע עצמו, חודשים, אולי אפילו לפני כן. היא הייתה קבורה, מחוץ, קבורה ליטרלי, באדמה, ומפורטת על גבי מסמך בין כמה עמודים של כל שלב ושלב במרד מייקה. ביום פקודה הביאו את התוכנית הזאת, התאמו ביניהם את המבצע הזה, והוציאו אותו לפועל ביום שבת. בדיעבד, די הגיוני מה שקרה. למה? הייתה תקופה קשה פה. אין סוף הסברים ותירוצים ניתנו למרד הזה, ממספר מדריכי הכלואים שהיו שם בזמן אמת, דרך צעירותם, ועד תנאי הכליה שהיו קודם. גם לא מעט מסקנות היו אחר כך. אבל החשובה שבהן הייתה הקמת מערך גחלת, ראשי תיבות של גורמי חזרה לשירות תקין. המקום הזה הציל ממש ממש חיילים ברגע האחרון. כלואים שלא הסתדרו ביחידות שלהם ונשפטו לעונשים כבדים בתוך המתקן כלא 6, הגחלת הצילה אותם. קלטו את החייל, לימדו את החייל שפות במקצועות הליבה, חשבון, אנגלית ושפה, ובעצם גם החזירו את החיילים יותר מוכנים מבחינה נפשית ומקצועית, גאולת הכותרת של מתקן כליה. במקום כלא 6 וכלא 4 הוקם בית כלא מאוחד, פעולת חיבור פשוטה העניקה לו את השם כלא 10 או נווה צדק. במשך 65 שנה שבהן כלא 6 היה קיים, כולם רק רצו לצאת ממנו. היום יש מי שמחפשים דווקא איך להיכנס, רק כדי ללכוד איזו תמונה במקום שנראה כאילו הזמן קפה בו מלכת. המון השקעה בשביל תמונה, לא? המון. זה כאילו, אני מאוד אוהבת להתקרם. מאוד. שמענו שהמקום הזה ניטש, ורציתי לראות אותו איך הוא נראה מבפנים. גם אחרי שכלא 6 יארס, הכתובות הוותיקות על קירות התאים ימחקו סופית, אבל הסיפורים יישארו. ואני זוכר, על הקיר היה כתוב בזו הלשון, אף בן זונה לא יעצור את הזמן. אתה לא מבין כמה עידוד שאפתי מהשטות הזאת. קח אותי ליום שבו אתה יוצא מהכלא. היה נפלא, אני ירד גשר, הלכתי לצומת כאן, לתפוס טרפים, עצרה לי דודג' דארט, יפה, אמריקאית, והוא אמר לי, חייל צ'יק, לאן אתה רוצה לנסוע? אמרתי לו, לאן שאתה נוסע.